In the past week, the Cabinet approved a pension fund bailout plan. The Adwar Center's annual report showed that Israel's economy failed to grow substantially in the last decade, and interest rates on mortgages continue to climb. We asked Elal Kalai, Vice President of Business Development at the Israel Brokerage and Investments Company, to discuss the impact the past week's events will have on Israeli citizens. אני חושבת שרשת הביטחון שהוחלט עליה בסופו של דבר היא מאוד מאוד בעייתית, ואני חושבת שהעובדה שהאוצר קנה זמן ויקח בערך 45 יום, אם אני זוכרת נכון, את הפרטים, לאשר את התוכנית ובעצם לטוות את פרטיה, היא החלטה חיובית מאוד. בעצם הרשת הזאת נותנת איזשהו מענה לקבוצה מאוד מאוד קטנה של אנשים. היא לא נותנת מענה בכלל לאנשים שאין להם פנסיה, לקבוצה שהיא ללא ספק מאוד מאוד בעייתית באוכלוסייה, והיא כן נותנת מענה לאנשים שיש להם חיסכון פנסיוני עד 1.5 מיליון שקל. בנוסף לזה, צריך לחשוב על העובדה שהתוכנית הזאת תעלה הרבה כסף. מכיוון שעוד לא גיבשו את הפרטים הסופיים שלה, אז אני חושבת שקשה עדיין לצרף לזה תג מחיר, אבל המספרים שמסתובבים בשוק הם סדר גודל של 17 מיליארד שקל. אפשר לעשות הרבה מאוד דברים טובים עם 17 מיליארד שקל, שהדבר הכי חשוב כרגע, לפחות לדעתי, זה לדאוג לתעסוקה. אז בן אדם שעדיין עובד, הוא בן 57, יש לו לפחות עוד 7 שנים לפני שהוא יוצא לפנסיה, גם הוא בן 60 ויש לו 5 שנים לצאת לפנסיה, נראה לי שהוא יהיה מעדיף להישאר מועסק בתקופה הקרובה ולא להיות מפוטר, ולתת לשוק בטווח של 5-7 שנים לדאוג לפנסיה שלו. מרכז הדווח פרסם השבוע דוח שהוא קצת בעייתי. הם סקרו את הצמיחה במשק הישראלי במהלך 10 השנים האחרונות, שאכן מציגות צמיחה לא מאוד מרשימה בתור understatement. זאת אומרת, המצב של רוב אזרחי ישראל לפי הדוח שלהם, לא רק שהוא לא השתפר, אלא אולי אפילו הורע. הבעיה היא שהדוח הזה, בניגוד למרבית העבודות של מרכז אדווה, שהוא מרכז מאוד מאוד רציני, ואני חושבת שהתועלת הציבורית שלו היא רבה, אז בניגוד לדוחות אחרים של המרכז, הדוח הזה הוא טיפה בעייתי. הוא לא מבחין בין שנים מאוד מאוד קשות שהיו כאן, סביב הפיגועים הקשים שהיו פה בתחילת העשור, בעיות בכלכלה שנבעו מהפיגועים האלה, לבין התקופה של העושר הכלכלי שחל בתקופה העוקבת. אם רוצים להסתכל על חצי הכוס המלאה, אז בהחלט אפשר להסתכל על העובדה שעלות המחיה יורדת, כפי שזה התבטא במדד המחירים לצרכן האחרון שהתפרסם, ומעבר לזה, בציפיות שלנו לחודשים הקרובים. אדם, כל עוד הוא מועסק, סל ההוצאות המשפחתיות צפוי לרדת. ואם הממשלה תשכיל לנצל את המשבר הזה ולהזרים נכון כסף לשוק, כך שיתפתחו פה תחומי תעסוקה חדשים ומבטיחים, אז אני חושבת שאפילו אפשר לגלות פה איזשהו שמץ של אופטימיות בהתפתחות הצפויה של מדינת ישראל. למרות שבנק ישראל מוריד את הריבית, ומוריד את הריבית פעם שלישית ברציפות כנראה, אז הריבית שרואים אנשים שלובים כסף בשביל לקנות דירה, הריבית על המשכנתאות הולכת וגדלה ולא הולכת ויורדת. הנקודה המעניינת היא שבניגוד למקומות אחרים בעולם, אבל למרות העלייה הזאת, אז מצב הלווים הוא לאו דווקא, הוא לא קטסטרופלי. בסך הכל, אם מישהו מסתכל על ההיסטוריה של הריבית על המשכנתאות בארץ, אז הנקודה שבה אנחנו נמצאים היום בפרספקטיבה היסטורית היא עדיין מאוד מאוד נמוכה. זה נכון שהיא עלתה מלפני כמה חודשים, אבל בפרספקטיבה של 5-6 שנים אנחנו נמצאים עדיין בריבית שהיא מאוד מאוד נמוכה. איך זה משפיע על אנשים שלקחו משכנתה בעבר? זה תלוי אם הם לקחו משכנתה בריבית משתנה או בריבית קבועה, וכמובן באיזה ריבית הם לקחו את המשכנתה. הבעיה כאן כרגע היא לא הריבית על המשכנתה, הבעיה כרגע היא שאנשים, רוב האנשים עושים בהיגיון אם הם דוחים את הרכישה של דירה. ההצעה של נתניהו להפחית מיסים היא ודאי הצעה פופוליסטית, וודאי כולנו היינו שמחים לסביבה שבה ניתן להפחית את המיסים. הבעיה היא שבמצב הכלכלי הנוכחי להוריד מיסים נראה משימה בלתי אפשרית. הצפי הוא שמכיוון שהכלכלה תרד, אז הכנסות המדינה ממיסים מצד אחד
יקטנו, ומצד שני, ההוצאות של הממשלה צפויות לגדול. בניגוד לארצות הברית, שיכולה להדפיס הרבה מאוד כסף לפני שהיא נכנסת לאיזושהי בעיה, אז במדינת ישראל מאוד מאוד קשה לנו להדפיס כסף בלי ליצור איזושהי בעיה כלכלית שנלווית בדרך כלל להדפסת כסף. אז נכון, אם אפשר היה לעודד את המשק על ידי הורדת מיסים, זה היה מאוד מאוד חיובי לכולם, אבל לא נראה שזה משהו שאפשר לעשות, ודאי לא בטווח הקצר. הכותרות בעיתונות הפיננסית גם השבוע, בגלל שזה הנושא שהכי מטריד את המשקיעים בישראל, זה סוגיה של אגרות החוב הקונצרניות. רוב הציבור היום חשוף לאגרות החוב הקונצרניות, לפעמים בהשקעה ישירה, ולפעמים, או בעיקר דרך קרנות הנאמנות, קופות הגמל ומכשירים פיננסיים שונים, שבשנתיים האחרונות, עם התפתחות השוק הזה, שלא היה קיים לפני שנתיים בישראל, אבל מאוד מאוד התפתח בשנתיים האחרונות, אז החשיפה של הציבור למכשיר השקעה הזה הלכה וגדלה. הבעיה היא כמובן היום שהגופים שמכרו את אגרות החוב האלה צפויים בחלקם נצטרך לפדות אותם בשנים הקרובות. ב-2008 עוד לא חווינו פשיטת רגל משמעותית, אבל 2009 וצפונה יש כמה וכמה חברות שצריכות להחזיר את הכסף למשקיעים. ובהינתן הסביבה הפיננסית שבה אנחנו נמצאים והירידה בשווי הנכסים שמגבים את ההתחייבויות האלה, אז יש חששות מאוד מאוד כבדים של הרבה מאוד משקיעים מפני יכולת ההחזר של אגרות החוב הללו. חוסר הוודאות מזין שרשרת של שמועות וחששות שלא עוזרים למסחר באגרות החוב הקונצרניות, בוודאי לא בטווח הקצר.